בישראל חיים היום כ-40,000 מבקשי מקלט או מסתננים, תלוי איך ומי מגדיר אותם, שהגיעו מאפריקה. במקביל חיים כאן גם עשרות אלפי אזרחים ממזרח אירופה שהגיעו על אשרת תייר ונשארו. אז האם המאמץ לגרש דווקא את אלה שבאו מאפריקה קשור לצבע עור? בקהילה של עולי אתיופיה יש מי שמרגיש וחושב שכן. שלום לאבי ילו, פעיל חברתי בקרב יוצאי אתיופיה. שלום גל. זה עניין של צבע? בואי נשאל אם זה עניין של צבע. יכול להיות כמו שבפתיח שלך אמרת, יש פה עשרות אלפים של שוהים בלתי חוקיים שהגיעו לכאן, אשרות תייר וכו', שנמצאים כאן בלי מפריע, בלי שמישהו מתקים עבורם מתקן חולות או מתקין עבורם כל מיני ניסיונות לגרש, מאמצים שמדינת ישראל עושה עם מדינות אחרות. ויש עוד 30-40 אלף שוהים בלתי חוקיים, מבקשי מקלט, שאף אחד לא טרח לבדוק בכלל אם הם פליטים או לא פליטים. מדינת ישראל עושה מאמצים כבירים כדי לגרש אותם. השאלה, אם יש פה צבע, נראה לי די ברורה, כן? כי לא יכול להיות מצד אחד, אם אלה נותנים להם לרבוץ בבתי קפה ולעשות כל מה שהם רוצים לעבוד, שזה אחלה, אני בעד, כן? אני בעד שיעשו את זה. אתה יודע, לא מעט עולים מאתיופיה מרגישים כעס על האריתראים ועל הסודנים שבאו הנה ועכשיו לא מבדילים ביניהם, וחלק שאפילו אינם דתיים שמים כיפה כדי להבחן את עצמם, כדי שיהיה ברור שהם יהודים והם לא מסתננים, פליטים וכו'. אתה מתחבר לתחושת אי הנוחות הזאת? ממש לא, ממש לא. החבר'ה האלה, הפליטים האלה, האריתראים האלה, הסודנים האלה, הם אחים שלי. הם אחים שלי לפני שאני אח שלך לצורך העניין, בסדר גמור? לפני שמזהים בי את היהדות שבי, גם אם אני אלך עם כסות של פולני עם כיפה וציציות וכו', הם האחים שלי. הדבר ראשון שמזהים בי לפני שאני בכלל מתחיל לפתוח את הפה שלי, זה האתיופית שבי, זה השחורות שבי, אוקיי? הם אחים שלי. הם אחים שלי לאותו דבר, לאותם צרות בדיוק. במקרה אני גם יהודי, במקרה גם יש לי את המסורת שלי. אבל בואו לא נתבלבל, כן? הפרקטיקות שנוקטים היום נגד מבקשי המקלט, הן אותן פרקטיקות שנקטו נגד יוצאי אתיופיה, נגד יהודי אתיופיה. בשנות ה-50, 60 וה-70, מדינת ישראל, כן, שמתגאה בזה שהיא עשתה, הלכה, חילצה, הביאה, הצילה, אותה מדינה עשתה הכל כדי שאנחנו לא נהיה כאן, אוקיי? כדי שאנחנו היהודים, האחים השחורים היהודים, לא נהיה בארץ ישראל, כדי שלא נגיע לכאן. אחרי מאמצים כבירים של המשפחות שלנו, של ההורים שלנו, של אותם אקטיביסטים בשנות ה-60 וה-70, בסופו של דבר הצליחו לכופף את המדינה, ואנחנו כאן, אוקיי? אבל גם היום בהתייחסות, שיש 9,000 אנשים, יהודים, אחים שלנו, שנמצאים במחנה באתיופיה, מביאים אותם טיפין, שחס וחלילה שהמרחב, כן, המרחב הלבן, חלילה שיתערער. ישראל פוחדת ממרחב צבעוני? מדינת ישראל הוקמה באיזושהי ידיעה, כן? באיזושהי ידיעה שהיא מקימה, את אירופה הקטנה. ישראל שמקימה את וינה, התבלבלה. פה זה לא אירופה, פה זה אפריקה, אנחנו באפריקה, כן? והמרחב הזה, שמנסים להצר אותנו, גם מצעדינו שלנו, לא רק של הפליטים, יש קו משיק בין ההתייחסות כלפי יהודי אתיופיה, לבין ההתייחסות נגד מבקשי המקלט. אז אתה מרגיש אח של האריתראי או הסודני יותר מאשר אח שלי, בגלל הפרקטיקות, בגלל שאתם חולקים גורל דומה משום הצבע שלכם, הפרקטיקות שמופנות אליכם בגלל הצבע? יש ישראלים, שמאלנים, ימנים, יש כאלה, כן? ששואלים, אפילו מרחיבים עוז בנפשם ולשאול, איפה הקהילה האתיופית בכל מה שקשור לפליטים? לי, בניגוד אליכם לצורך העניין, כן? בניגוד לגל, הלבנה, אין לי את הפריבילגיה לשבת מהצד ולהתייחס לזה כאילו זה לא קשור אליי. אני לא לבנה, אנחנו הלבנים השחורים, אתה יודע, אנחנו מזרחים. לא, אני אומר, כי פרקטיקה, אין לי את הפריבילגיה לשבת בצד ולהסתכל על הדבר הזה ולהגיד, זה לא מענייני. זה כן מענייני. כי הפרקטיקות האלה הן גם הפרקטיקות שבסופו של דבר פוגשות אותי שאני מסתובב. זה אותן פרקטיקות שנוקטים כלפי נערים ונערות ממוצא אתיופי, כן? הפרופיילינג, כל הדברים האלה שאנחנו מדברים עליו, בנושא של הגזענות. זאת הגזענות הביולוגית. אותם חבר'ה שלפני 4-5 שנים אמרו, אנחנו לא מוכרים ולא מזכירים ליוצאי אתיופיה, גם אם יהיו רמטכ"לים, זה אותם אלה שהיום עושים הכל כדי לגרש את החבר'ה האלה. וחוץ מזה, נניח, את יודעת מה, נניח שהם לא מבקשי מקלט, נניח שהם לא פליטים. הם חבר'ה שבאו לעבוד כאן. היום, במציאות של היום, יש עשרות אלפים של יהודים שנמצאים בארצות הברית, נמצאים בקנדה, נמצאים באוסטרליה, כדי לעבוד. לעבוד. היעלה על הדעת שיקחו אותם
ירכזו אותם בתוך מחנה. איזה צעקה הייתה קמה במדינה הזאת? איזה מין ערכים הוקמה הרי בסופו של דבר המדינה הזאת שהוקמה על הפר של השואה, על הפוגרומים שהיו, על השנאה שהייתה. איפה היציאה רגע ולהסתכל באמת על הקושי של האנשים במובן של הערכים האנושיים? אתה חושב שנקודת הקצה שבה אנחנו נמצאים עכשיו על סף גירוש של הפליטים, אתה חושב שזה ישנה גם את היחס, אולי זאת תהיה הנקודה שבה יתהפך גם היחס כלפי העולים מאתיופיה? אני אגיד לך משהו, בסופו של דבר הרבה נאמר על סיפורי אייטוס ההצלה וכל הדברים האלה שהם מספרים לנו, כן? מה שהכריע בסופו של דבר, כן? את זה שמדינת ישראל פתחה את השערים, הואילה בטובה לפתוח את השערים כדי שאנחנו, אבותינו, יגיעו לארץ, זו הייתה אותה החלטה באו"ם שהשוותה את הציונות לגזענות. זו אותו לחץ שהופעל על ידי ארצות הברית, יהודים בארצות הברית ובקנדה, שהפעילו לחץ על מדינת ישראל ואמרו להם, אם אתם לא תעלו, לא תפתחו את השערי העלייה ליהודי אתיופיה, אנחנו נגיד בקול רם וברור שאתם בעצם משאירים אותם ולא מקבלים אותם בגלל שהם שחורים. פה הסיפור שלנו, פה גם עם הפליטים, זה שמדובר פה בשחורים. חלילה שיתערער המרקם של המרחב הלבן, חלילה, כי 30,000, 40,000 לא מערים לא את הזהות היהודית, התושבי דרום תל אביב במקרה הזה הם כלי משחק, כי ברגע שהפליט האחרון יצא מכאן, דרום תל אביב תישאר כמו שהיא בדיוק, אף אחד לא יטפל בה. אבי ילו, אני מאוד מודה לך על הדברים הנוקבים. תודה.